להשתבש וזה קרה ביום אחד. עדיין מרגש לראות העם שלי מאוחד. נפלנו ועכשיו אנחנו תלבול על הגג. הדרום בוער, הלב סוער, עכשיו זה מלחמה. חיילים הולכים קדימה וחותרים רק למגע, מכים בחרבות ברזל ונלחמים ברצועה. עוד חבר נכנס לעזה, שוב מרגיש את הדאגה. לא רוצה לקרוא את החדשות, לספוג את המכה. שוב לילות עוברים בלחץ, מתעורר בחרדה. שוב עוד משפחה קיבלה היום בשורה מאוד מרה. הם היו מתים לראות אותנו בלי שום מדינה. רק חבל זה לא יקרה כי לא מוותר פה לעולם. הם ינסו ומנסים כל יום לשפוך רכות דם, אבל מזל שיש אותנו כי אנחנו בני אדם. וואלה הם המפלצות שלא בורחות בשום חיים. לא יקרה כאן שום שלום כל עוד יושבים שם הרוצחים. לא רשמתי כלום מאז אותה שבת. ראש לי מאוד עסוק במלא דברים, זה צף בבת אחת. היה לי המון לומר על כל מה שקרה ועל המצב מאז. אחי שאל מה עם הצבא, אמרתי לו הוא כאן עכשיו, אז איפה כולם? מחבלים פה בכמויות, זה לא חמולה. יריות בכל פינה והשכונה שרפו את כולה. פאק הם שוב כאן ושוב פעם מחכים רק לגאולה. לא הגיע אף אחד והמצב הפך מהר לטומץ'. הללויה לכל החברים שנרצחו בדם קר בידי חמאס. לא היה כאן אף אחד שעזר. מאשימים את החיילים ואת הצבא, זה לא אשמתם. תשאלו את הממשלה שתחקרו את ראש אמ"ן. הקיבוץ חטף קשה עכשיו, צריך לקבל תשובות. איך חמאס נפל פתאום כמו אחת מהסרט, המכות ולא עצר. בזמן שכולם הסתכלו רק מהצד, אז עכשיו אני לא רוצה להתחבק עם איזה שר. אלוהים את העולם ברא ב7 ימים, ובני אדם רק מתעסקים באיך אותו הורסים. הורגים, שורפים, לא משאירים לדור הבא, רק מספרים לילד הקטן את מי לשנוא. לא מאמין לכלום כי הכל כבר ברור במלחמות, כי מלחמות זה אחלה ביזנס לאנשי העניפות. הם יודעים הכל לפני כולם, כן הם יודעים וממשיכים להכניס לכיס על חשבון האחרים, על חשבון הילדים, על חשבון המתים פורחים. ועוד פרח התפוצץ עשינו בשדה המוקשים. מי מייצר את המוקשים? מי מייצר את הרופאים? אתם שואלים, אבל בבילן סיסטם מרוויחים. בימים הראשונים שכל סגרה הייתי בשוק, מרגיש כאילו מישהו פה מריץ עלינו צחוק. כל הסיפור הזוי, אלפים פה נרצחו, עם עוד בוחות ונבלות אותנו תבטלו. צחנו קמיקזה, הוא נכנס כבר לתוך עזה. הנדסה קרבית בונים תפריט, להעיף להם את הפאזה. שידורים בלייב על הריסות, צופה בזה בפלזמה. זמן לכבוש את הבני זונות, אם לא עכשיו תגיד אז עד מה. הם ירצו אותי מחוץ לאדמותיי. דינה עוטף כדי גבעתם, הכל עכשיו לך תשלמו ב200. מנסה להחזיק, לנגב דמותיי, לחזק אהוביי, לחסל את אויביי. להסביר למי שחשב שאני פה לוטה בגדול עם ישראל חי. ואם חשבתם אחרת אז אתם טעיתם. אם שמעתם או ראיתם אתם חלק מהסיסטם. מרסס הטרוריסטים הם יגידו על כל דם שנשפך, על כל בראדר וכל סיסטם. תגיד לי מיסטר, מי אשם ומי זה? נכנס לשם כמו סיזר, מד הלב שלי כמו פריזר. עם כל מה שראיתם עד עכשיו היה טיזר. תיזהר יסנו כי גם אתה תיפול כמו היטלר. קפצי שחת לעז, אוהב לשמוע אדם הזזה. כל העכברים רצים באקסטאזה, F16 וכיתת יורים צה"ל באים קמיקזה. שמע יא איכי הגזמת, נסעת לקטר יתם, אבל מה קרה התקפלת? העם שלך חל את הקטלה, הדייסה שבישלת. שצה"ל בא ברל אז אתה מבין שנכשלת, מבין ש... שים את הקפיה, שים בווייס עד ג'איה, שים את הכל על הצוות מלוכלך, אכל קליה. נכנסים 5 ברכב, איקס על כל מי שיגיע והפריע לי בדרך עד לאסמאעיל אני שים בקפיה. ואני לא צריך מניע לשטח הכל מרפיח עד לדהריה, עד שאחמד לא יופיע גף כי אף אחד לא יכניע. מגלגל לי בלנט אטום ואני בא בלי להודיע. Yes man.